יש נשים שעבורן החיבור להיריון ולעובר היה מאוד מהיר וטבעי. ויש כאלו שפחות. יש כאלו שמאוד עסוקות בהיריון, ויש כאלו שלרגעים שוכחות בכלל שהן בהיריון. יש כאלו שאוהבות את ההיריון והשינוי שהגוף שלהן עובר, ויש כאלו שממש לא. דעי שאת בסדר. הכל בסדר. אבל את המדיטציה הזו אנחנו נקדיש להיריון שלך ולתינוק המתוק שגדל בתוכך. אני מזמינה אותך למצוא מקום נוח ושקט עם מינימום הסחות דעת. את יכולה לשבת או לשכב, העיקר שהגוף יהיה נטול מאמץ. אם במהלך ההרפאיה המחשבות שלך נודדות, תני להן מקום והחזירי תשומת הלב לנשימה. ברגע שאת מוכנה, אפשרי לעינייך להיעצם. את הידיים את יכולה להניח על הבטן או לצידי הגוף. התחילי להפנות את תשומת הלב לנשימה. קחי אוויר דרך האף. הוציאי דרך הפה. וחזרי על זה, בקצב שלך. אם הנשימה הזו פחות נוחה עבורך, חברי לנשימה שטובה לך, רק ודאי שהשפתיים והלסתות רפויות. ובכל פעם העריכי את זמן השאיפה ואת זמן הנשיפה. ודאי שהנשימה ארוכה, נעימה. הרגישי מה הנשימה עושה בגופך. בבית החזה, בבטן. ממש דמייני את הנשימה שלך מגיעה לתינוק. דמייני איך כל נשימה שלך מרחיבה את הבטן. מאפשרת לתינוק שלך יותר מקום ועוטפת אותו. נסרוק את הגוף מלמטה למעלה, רק נוודא שהכל משוחרר. נתחיל בכפות הרגליים, נעלה לשוקיים, יריחיים, אגן ובטן. ויצרי רגע באזור הזה של האגן והבטן. הפני אליו עוד נשימה עמוקה ותשומת לב. וודאי שהם רפואיים ומשוחררים. נמשיך לגב, לכתפיים ולידיים. ודאי שהכל כבד ונינוח. שימי לב לשרירי הפנים, מצח, הגבות, העיניים, הלחיים והלסתות. הכל משוחרר לחלוטין. כעת העבירי את תשומת ליבך לבטן. דמייני את הרחם, את המים החמימים בתוכו.
ואיך המים הנעימים האלו עוטפים את התינוק שלך. דמייני אותו, את התינוק שלך, את המנח שלו ברחם, את התנועות שלו. דמייני איך הוא נראה, ואפילו את הריח שלו. את מוזמנת להעביר לתינוק שלך כל מסר שחשוב לך שהוא יקבל ממך. כמו שאת אוהבת אותו, שאת מחכה לפגוש אותו בזמן הנכון ביותר עבורכם. שהוא מוגן ובטוח, שאת פה בשבילו. או כל מסר אחר שאת רוצה שהוא יקבל ממך. תינוק אהוב שלי, אתה מוגן, אתה בטוח, אני אוהבת אותך ומחכה לך. לאט לאט תחזירי את תשומת הלב לגוף, לנשימה, לחלל שבו את נמצאת. מוזמנת להניע את הגוף מעט, או פשוט להישאר כמו שאת, ולשקוע במנוחה. תודה שתרגלת איתי. אני ממש מחכה לפגוש אותך בפעם הבאה.